שאלתם איך מכניסים את הצדפה יותר טוב. אוקיי, אז ככה, לוקחים את הצדפה מהצד הגדול שלה, מכניסים את שתי החוטים שבאמצע, הקטנים יותר, לבתוך, ומוציאים יפה מסודר, אוקיי? עכשיו את השתי צדדים שבחוץ, מכניסים מהצד השני. תסתכלו שזה יוצא איזה מין קשירה כזאת מאחורה. ואז, איך קוראים לזה שאתם מסיימים? יש שתי חוטים, יש שתי זוגות חוטים. חוט אחד שהוא למטה, חוט אחד שהוא למעלה. אז אנחנו לוקחים את הלמעלה, ותנסו כמה שיותר שזה יישאר מהודק וחזק. כמו שאתם רואים, אני כל פעם מחזיקה את זה צמוד לצדף, כדי שלא יהפוך את הצדף, אבל כן יחזיק את הצדף טוב. ולאט לאט פשוט לעשות את זה כמה שיותר מתוח, ואם לא עובד לכם, יכול להיות שזה גם תלוי בחוט שעבה שהוא לא מספיק חזק.